הצעתי פשוט את הרעיון הזה, לקיים את הפאנל הזה שיאפשר לנו, לכולנו, לשמוע מאנשים שמכירים את התחום, חלקם גם התנסו, ולגבש תובנות על סמך ניסיון העבר ולא אמונות כמו שנוטים לחשוב בטעות, יש בעיה ומנים וחק. אין לי ספק שהתרומה של העמותה בשני התחומים האלה שהזכרתי קודם תהיה רבה מאוד. המחויבות העזה של חברי הוועד המנהל היא כמובן תנאי הכרחי להצלחה, אבל כמו שאמרתי קודם, הכוח של העמותה הוא בכם. ככל שהעמותה הזאת תהיה גדולה יותר במספר החברים, 141 זה מספר קטן. אני מניח שעכשיו יעלו עוד איזה 100 אנשים המספר, אבל אנחנו באמת, מבחינה כמותית, תחשבו, יש לנו כמעט, בממוצע, אני לא, זה 30 עתודאים בשנה, כפול 50 שנה, לא נגיד זה, כי בטח היו שנים שלא היו מחזורים, נמצא פה יובל לוי, שהיו רק 3 אנשים במחזור ההוא שלמדנו. אצלנו 6. 6. אז בואו נעשה ממוצע של 20. 20 כפול 50 שנה, אנחנו מגיעים ל-1000. אנחנו צריכים להציב לעצמנו יעד. אנחנו עדיין בצבא, לובשי מדים, יודעים לעבוד לפי תוכנית ויעדים. נשים לעצמנו יעד של 1000 חברים בשנה השנייה לפעולתה. זה לא בשמיים, זה מעשי. ככל שנהיה רבים יותר, ככל שהתרומה תהיה לא רק של מעטים, אלא של רבים יותר, ההצלחה של העמותה הזאת מובטחת. אין לי ספק בזה. אני מודה לכל החברים. אני, יסלחו לי כל חברי הוועד המנהל, אבל אני באמת רוצה להפלות בעניין הזה את לינדה מכולם. את כמאמר עלית על כולם בעניין הזה, וישר כוח לינדה, אני באמת מודה לך מעומק ליבי על העשייה הזאת. את לא עושה את זה, את עושה את זה, אני יודע, מתוך אהבה את היחידה, את העשייה של היחידה, וישר כוח על כל מה שעשית עד עכשיו, ועוד תעשי. ראש השנה האזרחי בפתח. ראש השנה האזרחי בפתח, וחנוכה כבר מאחורינו, אבל באמת זה יום חג לעמותה שלנו. הכנס הראשון ויגבר על המסלול. בזכותכם, בזכות כל מי שיושב כאן ואחרים, נוכל להבטיח שהמסלול הזה יהיה אכן מסלול של הצלחה. תודה לכולם, ואני מתנצל מראש שאני צריך לעזוב בתום הפאנל. אשתי יושבת שבעה ואני צריך להיות. תודה. תודה לפרקליט הצבאי ראשי, האלוף דן עפרוני. הצבת לנו יד לא פשוט, מאתגר מאוד. כעת אני מבקשת להזמין את מנחה הפאנל, אלוף משנה במילואים לירון לילבן, אשר כיהן בתפקידו האחרון בפרקליטות הצבאית כראש מחלקת הדין הבינלאומי. לירון יזמין ויציג את חברי הפאנל הנכבדים. בבקשה. תודה רבה ענבר. אני מודה לחברי הפאנלים. אני יודע שאנשים לא אוהבים לשבת על הבמה לתצוגה לפני שהפאנל מתחיל, אבל כיוון שהוא כבר מתחיל, אני מודה לכולכם. תגיעו. שוב, בוקר טוב לכל מכובדיי. אני אציג את נושא הפאנל באמת בקצרה, כי אני חושב שכולנו כאן בעיקר כדי לשמוע את אנשי הפאנל. עוד חודש, ביום 30 בינואר, ימלאו 40 שנה למתן הדין וחשבון הסופי של ועדת אגרנט שהוקמה בעקבות מלחמת יום הכיפורים. במהלך השנים, מאז ועד היום, מונו ועדות חקירה ציבוריות רבות לבדיקת אירועים ביטחוניים,
ופעולתם של ארגוני ביטחון, חלקם ועדות חקירה ממלכתיות, לפי חוק ועדות חקירה, חלקם ועדות בדיקה ממשלתיות, לפי חוק הממשלה. ביניהם ניתן למנות את הוועדות הבאות. בשנות ה-80, ועדת קאן לבדיקת אירועי סברה ושתילה בשנת 83, ועדת לנדוי לעניין שיטות החקירה של השב"כ בשנת 87, בשנות ה-90, ועדת שמגר הראשונה לעניין הטבח במערת המכפלה ב-94, וועדת שמגר לעניין רצח יצחק רבין, זיכרונו לברכה, בשנת 96. ואם ניקח קצת יותר מ10 השנים האחרונות, יש לנו את ועדת אור לבדיקת אירועי אוקטובר 2000, שהוקמה בשנת 2003, וועדת וינוגרד לבדיקת אירועי מלחמת לבנון השנייה, בשנת 2008, שהיושב ראש שלה יושב כאן, ועדת טירקל לבדיקת המשט לעזה וכללי מנגנוני הבדיקה והחקירה בישראל של תלונות על הפרת דיני הלחימה. מה ניתן ללמוד מהרשימה, מהתבוננות היום במכלול הפעילות הזאת שמשתרעת על 4 עשורים? מה גורם למינוי ועדות חקירה ציבוריות בעקבות אירוע ביטחוני? מתי תמונה ועדת חקירה ממלכתית ומתי ועדת חקירה ציבורית אחרת? האם יש הבדל בין סוגי הוועדות באופן פעולתן ובתוצאותיהן? במבחן הזמן, האם ועדות חקירה ציבוריות הן אפקטיביות? מה עלות פעולתן במובן הרחב ומה התועלת שהן מביאות? האם ניתן להציע מנגנונים אלטרנטיביים ואמינים לחקירת אירועים ביטחוניים שיהיו אפקטיביים יותר? בשאלות האלה ועוד נקיים היום דיון בעזרת חברי הפאנל. אני אציג כל אחד מהחברים, אנחנו נשמע את תובנותיהם במשך 15 דקות. כדי לעזור לכם אני אסמן 5 דקות ו2 דקות. אני מבין שאלוף איילנד נאלץ לצאת בשעה 11:30, אז אנחנו נשתדל לעשות דיון מעניין, אינטנסיבי וקצר קצת מתוכנן. אני רוצה שוב להודות לכל חברי הפאנל שהסכימו להשתתף בכנס הזה, שהוא באמת, כמו שנאמר, הכנס הראשון שלנו, ומאוד חשוב לנו שהוא יצליח. אם כך ניגש למלאכה, לכבוד הוא לי להציג את הדובר הראשון שלנו, כבוד השופט בדימוס דוקטור אליהו וינוגרד. דוקטור וינוגרד משמש היום יועץ במשרד עורכי הדין גדעון פישר ושות' ובורר. הוא כיהן כנשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב בין השנים 1988-1996. בשנת 87 כיהן כשופט בפועל בבית המשפט העליון. בשנת 1983 הוא קיבל תואר דוקטור למשפטים מטעם האוניברסיטה העברית בירושלים. דוקטור וינוגרד הוא מחבר פורה של ספרות משפטית, ועל כן לא אנסה למנות את כל חיבוריו, אציין רק את היותו מחבר של הטקסטבוק בה"א הידיעה בנושא דיני רשויות מקומיות, ספר שיצא לראשונה לפני למעלה מ-50 שנה, והמהדורה החמישית והאחרונה בינתיים שלו יצא בשנת 2010. דוקטור וינוגרד עמד בראש אינספור ועדות ציבוריות, ואף כאן לא אנסה למנות את כולן. אני מניח שבאמת הזכורה ביותר וגם הרלוונטית ביותר בהקשר לדיון כאן היא הוועדה לבדיקת אירועי המערכה בלבנון 2006, כונתה בקיצור ועדת וינוגרד, אבל יש עוד 5 ועדות רגישות בענייני צבא וביטחון שהוא עמד בראשן. הוועדה שדנה בעניין דרגותיו של האלוף במילואים יצחק מרדכי, הוועדה שבדקה את המידע על גורלו של הנווט השבוי רון ארד, ועדת החקירה בעניין תאונת הכבל בחיל האוויר, ועדת הבדיקה בעניין החלפת חלקי גופות של חיילי שייטת 13 שנהרגו בלבנון, והוועדה לבדיקת תפקודה של הצנזורה הצבאית. דוקטור וינוגרד, הבמה לרשותך. בוקר טוב. התבקשתי להביע את דעתי בשאלה של ועדות חקירה בענייני ביטחון ישראל, מאזן בראייה שני. אני ארחיב קצת, לא את מסגרת הזמן שהוקצב לי. אני ארחיב את היריעה שעליה אני אתן את תשובתי. אני אדון בענייני ועדות חקירה צבאיות כמובן, גם בוועדות אזרחיות שהייתי שותף להן ושעסקו בביטחון ישראל, וגם בוועדות שעסקו בנושאים ציבוריים אחרים, שלכולן יש תשובות לאותה שאלה של המאזן
אשר נתבקש כאן. אם אני אגדיר ביתר דיוק את דבריי, אני אומר דברים על ועדות חקירה, האפקטיביות שלהן והתועלת הציבורית מהן. מדובר לא רק בוועדות חקירה, אלא גם בוועדות בירור למיניהן, וכולן סובלות מאותה בעיה, לא תמיד הן אפקטיביות. לפי חוק ועדות חקירה, סעיף 1, הממשלה רשאית להחליט על הקמת ועדת חקירה, כאשר ישנו עניין בעל חשיבות ציבורית חיונית הטעון בירור. הוועדה אמורה לחקור ולערוך ולהגיש לממשלה דוח על תוצאות חקירתה והמלצותיה. בדומה לכך ישנה הוראה בחוק הממשלה, סעיף 8א, המסמיך כל שר, כולל ראש הממשלה, למנות ועדת בדיקה לבדיקת נושא או אירוע. כזו הייתה למשל החלטת הממשלה למינוי הוועדה שהוזכרה כאן, המכונה ועדת וינוגרד, שבפסיקת בית המשפט העליון הושוותה בסמכויותיה לוועדת חקירה. גם ועדת בדיקה אמורה לגבש ממצאים, מסקנות והמלצות המוגשות לממשלה. גם הכנסת יכולה למנות ועדת חקירה, וכן ועדת ביקורת המדינה, בעקבות דוח מבקר המדינה המוגש לה. בכל החוקים והדנים בוועדות הללו אין הוראה או הבהרה מה עושה הממשלה או הגוף שמינה ועדה כזו עם המסקנות וההמלצות המוגשות להם. האם זה מחייב אותם בכלל? התשובה היא שהדוחות הללו הם בבחינת המלצות בלבד. אין לוועדות האלה כוח מחייב כלפי מי שמינה אותן לקבל את ההמלצות. אמנם ההנחה היא שמי שממנה ועדה יתחשב בהמלצותיה, אך הוא אינו מחויב בכך. הוא יכול גם לקבל את הדוח, להניחו במגירה, כדי שלא יעלה אבק, ולשכוח אותו שם. זה המצב החוקי, הוא די מתסכל את האנשים שעוסקים במלאכה. כי אחרי הכל, חברי הוועדות השונות עושים עבודה רבה, משקיעים מחשבה ומאמץ לזמן רב, כדי להוציא מתחת ידם דוח הראוי לשמו, ושיהיה בעל השפעה. אבל יודעים לצערם הרב שגורל הדוח עלול להיות מוות בנשיקה. מה שמפליא שהם נענים כעבור זמן לא רב לעמוד שוב בראש ועדה אחרת. האם הוועדות הללו הן אפקטיביות ויש בהן תועלת ציבורית? התועלת הציבורית קיימת כבר על ידי עצם הקמת הוועדה. עצם המינוי מעורר הד ציבורי. הנושא שהטריד את הציבור לא הושתק. הוועדה עשויה לדאוג כי הנושא לא ירד מסדר היום הציבורי. אולם, בשלב השני של הגשת הדוח, אי אפשר לתת תשובה כוללת וחד משמעית לגבי כל הוועדות. גם לא תמיד, אלו שמכהנים בוועדות יודעים אם לאחר הגשת הדוח מיישמים את המלצת הוועדה שלהם, ואם כן, באיזו מידה. גם אי אפשר לומר סטטיסטית אם בדרך כלל מקבלים את הדוח ומיישמים את מסקנותיו, אם לאו. לכן, לא אעסוק בסטטיסטיקה, אלא אפרט מה קרה למסקנות ולהמלצות של חלק מהוועדות שהייתי יו"ר שלהם או חבר בהם. אני מעריך כי סקירה קצרה זו תיתן את התשובה המתבקשת. נלך בדרך כרונולוגית. 1990 ישבה ועדה בראשות השופט של בית המשפט העליון שלמה לוין, שהייתי חבר בה, על מדוכת תיקון פקודת החברות בנושא שיקום חברות כדוגמת צ'פטר 11 בארצות הברית. הייתה דחיפות רבה בעבודת הוועדה, והאיצו בוועדה לתת מענה מוקדם ככל האפשר, ולכן הסתגרה הוועדה במלון לכמה ימים, וישבה על המדוכה ברצף, והכינה דוח מפורט שכלל לא רק מסקנות והצעות לחקירה, אלא הוועדה גם ניסחה את כל מה שאפשר כדי להקל ולזרז את הטיפול שהוגדר כאמור כדחוף ביותר. מאז שהוגש הדוח למשרד המשפטים, שהיה אמור להעבירו בכנסת לתהליכי חקיקתו, הוא החל להתגלגל בוועדות הכנסת. כל היודע דבר על מקום הימצאו מתבקש להודיע לי. 24 שנים חלפו מאז, אך החוק הזה שבתיקונו עסקנו, לא רק שאיננו חי, הוא טרם נולד. 1996, הארץ רעשה סביב זריקת תרומות הדם של בני העדה האתיופית, על ידי בנק הדם של מד"א. מונתה ועדה בראשות יצחק נבון, הנשיא החמישי, בהשתתפות כמה בכירי הרופאים, נציגי העדה, ואף היה לי הכבוד להימנות בין חבריה. הוועדה הגישה המלצות מצוינות שהייתה בהן גם רגישות רבה
כלפי בני העדה, וגם פתרון מעשי לבעיות תרומות אדם שהיו חשודות כנגועות באיידס. שר הבריאות בשם הממשלה ומד"א הודו לוועדה על העבודה המצוינת והבטיחו ליישם את מסקנותיה בהקדם. חלפו 18 שנים מאז. המסקנות למיטב ידיעתי ככתבם וכלשונם לא אומצו בפועל עד היום. בשבועות האחרונים שמעתי שהחלו במציאת פתרונות סבירים לבעיה. 1997, ועדה בראשותי שהייתה השישית במספר בחקירת אסון הכבל ביחידת החילוץ של 669 בחיל האוויר. אסון שאירע 5 שנים קודם לכן. וכפי שאמר הפצ"ר, הוא היה מזכיר בוועדה. דובר רבות, מלבד לנושאים הטכניים בדוח הוועדה, על הכשרת החיילים ועל כשירותם, דובר גם על ליקויים חמורים בקשר של צה"ל עם משפחות החיילים שנהרגו באסון, ועל מניעת מידע מהן על הנסיבות של האסון. זו הייתה הוועדה שישית במספר, משום ש5 ועדות קודמות של הצבא, באותו רגע שקרה האסון, נותק הקשר עם המשפחה. כשהמשפחה רצתה רק לדעת מה קרה, מה הביא לכך ששני החיילים המצוינים האלה נספו. ופנתה למפקד חיל האוויר דאז. והמפקד אמר לו, סוד, יש פה סודות שאי אפשר לגלות אותם. וכל מה שהמשפחה רצתה זה לדעת את האירוע ומה קרה. היא שמעה את האינפורמציה מהחברים שהיו במקום, אבל היא לא הייתה מדויקת. לא נתנו להם תשובה. הוועדה שלנו הוקמה אחרי שכבר הוגש בג"ץ, ואז הוחלט להקים את הוועדה שאני עמדתי בראשה. שמענו את כל העדויות מחדש כשכל המשפחות ישבו בחדר הסמוך ושמעו את כל העדויות. רק אז באו על סיפוקם, באו להשלמת המידע שדרוש להם להשלים עם האסון שקרה. כל הדברים האלה הובאו בדוח, ומצאנו כאן כשל של המערכות המשפטיות הצבאיות. כל עוד החייל, הבן שלהם חייל, מטפחים אותם בעיקר בחיל האוויר, ומזמינים את המשפחות, משתתפים אותם. ברגע שקרה אסון, נתק מוחלט. לדעתי עד היום, הבעיה הזאת לא באה על פתרונה המלא והראוי, וראוי שיעשה כאן בדק בעניין הזה. בשנת 2000 חלקי גופות על ידי השייטת הובאו מלבנון, זוהו בצורה רשלנית ושגויה ונטמנו בקברים הלא נכונים בלי שהמשפחות ידעו על כך. הוועדה בראשותי שדנה בנושא מצאה את האשמה ברב הצבאי הראשי, שדחק במומחה שביצע את הזיהוי ועלה ברשלנות טעה בזיהוי. המסקנות של הוועדה כללו המלצות מרחיקות לכת לגבי אופן זיהוי גופות בעתיד, שיעשה אך ורק המכון לרפואה משפטית, ולגבי מעורבות הרבנות הצבאית בנושאים הקשורים לחללים. למיטב ידיעתי צה"ל מילא אחרי כל ההמלצות במלואן. 2001, הוועדה בראשותי להפחתת שכר הלימוד באוניברסיטאות. בוועדה השתתפו כל הגורמים הקשורים למערכות ההשכלה הגבוהה, כולל הסטודנטים במשרד האוצר. המסקנות להפחתה הדרגתית של במשך 5 שנים של שכר הלימוד נתקבלו פה אחד, כולל על ידי נציג האוצר. במשך שנה, או אולי שנתיים, נהגו לפי המלצות, ואז האוצר החליט לא להמשיך בכך. אנו זוכרים את הפגנות הסטודנטים בשנים שלאחר מכן ליישום דוח וינוגרד. האוצר אטם את אוזניו עד היום, והיום כבר מדברים על העלאת שכר הלימוד. 2001, ועדה לבחינת פרסומים מחקירות משטרה, הוועדה בראשותי שמונתה על ידי שר המשפטים והשר לביטחון פנים דאז, המליצה לאסור פרסום שמו של חשוד למעט איש ציבור לפני שיוגש נגדו כתב אישום. כן הומלץ לאסור פרסום פרטים מחקירות משטרה ולאכוף את איסור ההדלפות בחקירות אלה. השרים קיבלו בחום את ההמלצות, גם היועץ המשפטי, דאז היום הוא שופט בית משפט העליון השופט רובינשטיין, והמפכ"ל. ומה קרה בפועל? שמות חשודים מתפרסמים בריש גלי, על אף שלאחר מכן באחוז ניכר של המקרים התיק נסגר ללא המשך בית המשפט. אנו גם זוכרים היטב את ההדלפות
הרבות מהחקירות משטרה של אנשי ציבור שהיינו עדים להם בשנים האחרונות. ונוהל ההדלפות הזה נמשך, כפי שאתם יודעים, במלוא עוזו